שלום לכם, שוב אתם בפינתנו רחובות בתל אביב. אנחנו מספרים סיפורו של כל רחוב בכל פעם, והיום שמריהו לוין, כולן יודעים, עסקן ציוני ונואם ידוע. שמריהו, ערב טוב לך. מה קורה נשמה? מה העניינים? שמריהו, עסקן ציוני, נואם ידוע, איפה התחלת? חבר הנהלת ההסתדרות שעבר. איפה התחלתי? ממש פה בגבעה. מה היית עושה? על האש. היינו עושים על האש פה שעות. אה, מה קורה אחי? מה קורה? שמריהו, קפצו אליי. בוא תהיה איתנו. כן. אז בעצם אתה מתחיל בקונגרס הציוני. ערב טוב, גברת. אתה מתחיל בעצם בקונגרס הציוני, מתקדם משם לאן? וואלה, הגעתי עד מאיר. היה פה חבר טוב, מאיר. מאיר דיזינגוף. מאיר דייזנגו, וואו. בונה, הוא היה שועל בזמנו, שועל אחוז שילינג. היה פה עושה את כולם, את מי הוא לא היה עושה? היה עושה את לאה גולדברג, היה עושה את ארלוזרוב עצמו. ארלוזרוב. היה שועל. טוב, שמריהו, מאחלים לך בהצלחה, תודה שבאת אלינו. תבוא אליי אחרי זה, אני פה. 100% אחי. עד כאן רחובות בתל אביב, שבוע הבא, רחוב חדש, תוכנית חדשה, תודה רבה.